התברכנו השנה בטקס הזה בהרצאת אורח או בן בית פה, שאין מתאים ממנו לשתף אותנו במחשבותיו על מדעי הרוח. פרופסור דוד הד, הוא... אופס, סליחה. פרופסור דוד הד הוא פרופסור אמריטוס בחוג לפילוסופיה ופקולטה למשפטים באוניברסיטה העברית בירושלים. פרופסור הד הוא חתן פרס אמת לשנת 2017 בקטגוריה של מדעי הרוח בתחום פילוסופיה, על מחקריו פורצי הדרך באתיקה ופילוסופיה פוליטית. פרופסור הד מלווה שנים רבות את מכון ון ליר וכיום משמש חבר בחבר הנאמנים של המכון. בבקשה, פרופסור הד. טוב, שלום לכולם, ואני ממש שמח להשתתף בטקס הזה, כי הוא לא זר לי. בשנה שעברה השתתפתי בפוזיציה אחרת, הייתי בין אלה, כבר הורידו את ההזמנה, בין אלה שהיו שייכים לקבוצת השופטים, והייתה זאת חוויה נהדרת לקרוא את המקבילותיכם מן השנה שעברה, שכתבו עבודות נהדרות. את שלכם לא הזדמן לי לקרוא, השנה לא הייתי בחבר השופטים, אבל ההישגים באמת של הדור הצעיר הזה הם מחממים את הלב, ובתור מרצה באוניברסיטה אני חושב שזאת העתודה הטובה ביותר של סטודנטים ואחר כך חוקרים, שאנחנו, אנשי מדעי הרוח באקדמיה הישראלית, יכולים לצפות לה. אז באמת ברכותיי הכנות, ואני בטוח שאני אהנה לפחות מהתמציות שיוצגו לאחר ההרצאה שלי בטקס של היום. בחרתי, כמו שאתם יכולים לראות מיד, בטקסט שהוא מאוד ידוע, אולי לרובכם אפילו הוא ידוע, הוא לקוח מבבא מציעא, מהגמרא, והוא נידון כבר במשך למעלה מ-1500 שנה, ועד היום עוסקים בו, הן ברמה ההלכתית והן ברמה הפילוסופית הכללית. אני לא רוצה ולא קשיר להיכנס לדיון ההלכתי, יש עליו טילי טילים של דיונים, אלא להעיר כמה הערות יותר כלליות, פילוסופיות וגם אולי ספרותיות. דווקא אני רוצה להתחיל, אולי נקרא את זה יחד פעם אחת, אחר כך הוא יישאר לנגד עיניכם. שניים שהיו מהלכים בדרך, וביד אחד מהם קיתון של מים. אם שותים, אם שותים שניהם, מתים. ואם שותה אחד מהם, מגיע ליישוב. דרש בן פתורה, מוטב שישתו שניהם וימותו, ואל יראה אחד מהם במיטתו של חברו. עד שבא רבי עקיבא ולימד, וחי אחיך עמך. חייך קודמין לחיי חברך. אני רוצה להסב את תשומת לבכם, עוד לפני שניכנס לניתוח הדילמה המוסרית, שהיא נושא השיחה שלי, היום קם לצד הספרותי של הסיפור הקצר הזה. קודם כל, אני חושב שמאוד חשוב לשים לב לתמציתיות של האינפורמציה שנמצאת בידינו, הקוראים של הסיפור. אנחנו לא יודעים איך הם הגיעו לשם, אנחנו לא יודעים מה היחסים בין השניים שמהלכים בדרך, אנחנו לא יודעים, משהו מאוד חשוב, מי הבעלים של קיתון המים, האם יש מישהו שיש לו ממש זכות קניינית חזקה על קיתון המים, אנחנו לא יודעים אם מישהו מהם מתרשל בשתייה יתרה או בבזבוז מים לפני כן, והוא אחראי למסב שעכשיו הם נתקעו בו, שרק נשארו מים מספיק רק לאחד מהם, שום דבר מזה אנחנו לא יודעים, ובכוונה אנחנו לא יודעים, כי הסיפור הזה לדעתי רוצה לחלץ איזשהו גרעין, תמצית של דילמה מוסרית, שעליה אנחנו צריכים להחליט על משהו מאוד עקרוני בה, מבלי להיכנס לפלפולי פלפולים, מבלי להגיד, אז טוב, אז הוא היה צעיר, אז כדאי שהוא יותר ינצל מאשר השני, שהוא מבוגר או כבר חולה ולא נשארו לו הרבה שנים לחיות. כל מיני פרטים שיכולים להטות את השיפוט שלנו בסיפורים קונקרטיים לכאן או לכאן.
ולכן הסיפור כאן הוא לא משפטי, נאמר, כמו מי צודק באיזשהו מובן שמבררים בתהליך של ליטיגציה בבית המשפט, אלא זאת שאלה פילוסופית, באמת של הערך היסודי או קריטריונים היסודיים שעומדים למבחן בסוג כזה של דילמה. אז אני מוצא לא סתם סגנון או נוסח אלגנטי מבחינה ספרותית, אלא חלק כבר מהמתודולוגיה הפילוסופית שהדילמה הזאת מוצגת דרכה. דבר שני שאני רוצה מבחינה ספרותית להעיר עליו, זה שאם תשימו לב, החלק הראשון של רוב הסיפור הקצרצר הזה מדבר בגוף שלישי, שניים היו מרחים בדרך ואם שותים שניהם ואם שותה, זה מין תיאור כזה, ואחר כך מדברים על מחלוקת שהתעוררה, גם כן, מתחיל בגוף שלישי. דרש בן פטורה, מוטב שישתו שניהם. כלומר, בן פטורה מציג לנו כאן תזה שתמיד אנחנו מציגים באופן טבעי בגוף שלישי. אנחנו אומרים משהו כללי על המציאות או על העיקרון המוסרי. ומה קורה בסוף? עד שבא רבי עקיבא ולימד, וחי אחיך עמך, כלומר, הוא כבר עובר כאן דרך הציטוט, לגוף שני, מגוף שלישי, כן? חי אחיך שלך עמך, וממשיך, המסקנה הסופית היא גם פתאום בגוף שני. חייך קודמים לחייך וחי. הוא לא אומר כל אימת שיש מצב כזה, אז אנחנו צריכים להעדיף את מי ש... או יש זכות או משהו מהסוג הזה למישהו שמחזיק את הקיתון מים בידו, כי חייו קודמים. לא, אין כאן, יש כאן פנייה בגוף שני. אני רוצה שתזכרו את זה, משום זה ממש כבר מקרב אותי לתזה שלי, או לדרך הניתוח שאני מבקש לנתח, להציע בניתוח כדיללן. טוב, אז אולי אני אעשה משהו שלא נהוג כל כך לעשות בהרצאות חגיגיות כאלה, ואני אשאל את הצעירים כאן בכל האולם. מישהו יש לו איזה תחושה מוסרית חזקה לגבי המחלוקת הזאת? שמישהו חושב שמשהו משכנע אותו משתי הגישות במחלוקת הזאת? שהוא רוצה להעיז? אין כאן נכון ולא נכון, כך שאל תעססו במובן הזה להגיד משהו שהוא לא נכון, כי אין לו נכון כאן. מישהו רוצה? טוב, בסדר. זה לא שיעור, אז לכן אני לא לוחץ. אולי בסוף. הדבר שכמובן אנחנו צריכים לשים לב אליו, זה שבניגוד לשאלות מקובלות בפילוסופיה של צדק חלוקתי, של תביעות מנוגדות או של צורך לחלק משאב נדיר שאין מספיק ממנו לכולם, כאן השאלה של מה שעומד לחלוקה היא לא סתם הרת גורל, היא חיים ומוות במובן המילולי של המילה. כלומר, זה חיים מול חיים. זה לא מי יקבל שירות בחינוך, או בהשאה, או בדיור, או בבריאות, או כל הדברים שאנחנו באופן פוליטי וחברתי מתווכחים עליהם במהלך חיינו החברתיים, לכאן מדובר ממש על חיים של אחד מול חיים של אדם אחר. והשאלה הזאת מעוררת את הבעיה שבפילוסופיה אנחנו מכנים אותה אי נתנות למדידה או להשוואה, incommensurability, כלומר אין לנו איזשהו סרגל של ערכים שאנחנו יכולים על הסרגל הזה למדוד את החיים של מי הם בעלי משקל יותר גדול מאשר של השני. וזה גורם לנו לקושי גדול מאוד, כן? חיים של אדם הם עולם מלא, כן? במובן הזה שקדושת החיים הופכת את החיים עצמם למשהו שהוא בלתי מדיד לעומת כל ערך אחר. כן? ואז יש לנו כאן חיים מול חיים. זה דבר שהופך את הקונפליקט הזה לכל כך דרמטי. ואני חושב ששני הצדדים בוויכוח הזה, בן פטורה ורבי עקיבא, מקבלים את ההנחה הזאת, שהחיים זה דבר שאי אפשר למדוד אותו לעומת משהו אחר, ולכן
הם עצמם לא נכנסים למה שהיום מקובל, למשל באתיקה רפואית, לומר, כשיש לנו כליה אחת ויש לנו שניים שזקוקים לה ומחכים לבתור, אז אנחנו נעשה כל מיני שיקולים, כמו חיי מישהו ארוכים יותר, מי יש לו יותר סיכוי להצלחה בהשתלה, מי השתלה דחופה לו יותר, יש לנו המון קריטריונים. הם פה שני החלוקים בדעתם, הם לא רוצים להיכנס לתוך זה. הם מקבלים את זה שבאמת אי אפשר להשוות. ואז נשאלת השאלה, מה עושים? וכאן לשניהם יש תשובות מאוד מפתיעות. שוב, מישהו רוצה לנסות לומר מה התשובה השלישית שהייתה נורא, מה הייתם עושים אם הייתם נתקלים במצב כזה? התשובה הכי טבעית, בהנחה שבאמת חיים של אחד לא שווים יותר מאשר השני. מה היה... מה הייתה אופציה מאוד טבעית, כן? או, יש איזה, זה מרחיק לכת, אני חושב שזה לא כל כך טבעי לנו להגיד. כן, האופציה הזאת לא עולה פה. החיסרון שלה, דרך אגב, זה שאם העיקרון הזה הוא באמת נכון, אז השניים צריכים לפעול לפי. אז כל אחד יגיד, אתה, זה כמו שמי ייכנס ראשון בדלת, כן? אתה ראשון, אתה ראשון. אז זה לא כל כך מוצלח במובן של פתרון, זה אצילי מאוד, אבל לא בטוח שזה מוצלח. אף אחד לא חשב על הגרלה. הגרלה נראית לי הפתרון הכי טבעי. אני רוצה גם לומר שמבחינת העניין שלי, איך הגעתי לסיפור הזה, היה העניין שיש לי בהגרלות כמכשיר לעשיית צדק חלוקתי. כלומר, זה מאוד טבעי, דרך אגב, גם במקורות שלנו, החל מהמקרא, שהגרלה היא אמצעי ל... הכרעה הוגנת, כן? הגרלה, אם היא לא מוטט, הגרלה הוגנת, היא פתרון הוגן למצבים שאין לנו שום קריטריון אחר לפתור אותם, כולל חיים ומוות, כן? פעם הצעתי את ההצעה הזאת בטלוויזיה בתוכנית על השתלת איברים, ששאלו, היו כל מיני קריטריונים שהמומחים הציעו, ואני אמרתי, אולי נלך בדרך ההגרלה, ואז חשבו שאני לא כל כך בסדר בראש, ושזה, אבל במהלך יותר ויותר של השיחה, אנשים השתכנעו שיש מצבים שאולי זה באמת הפתרון ההוגן. כי לפחות אנחנו לא נותנים כאן איזושהי עדיפות מתוך הטיה שלנו, המחליטים, לטובת צד זה או אחר. כלומר, אנחנו לא יכולים לטעות כאן במובן של אי-הגינות. זאת לא, שוב, יש כאן לא התחמקות, אלא בכוונה, יש כאן התמודדות שלא בדרך הקלה הזאת של הגרלה. אז מה, אז בואו נגיע לפתרונות, שני הפתרונות החריגים, למעשה, שמוצאים כאן. רבי עקיבא גורס שהחיים שלך קודמים, שלך, בגוף שני, כלומר, הוא לא רוצה לעשות כאן שום הכללה, הוא לא נותן כאן שום עיקרון מוסרי, הוא לא אומר מה לעשות כשאנחנו לא יודעים מי מחזיק את הכיתון מים. אנחנו רק יכולים להגיד שכאשר כיתון המים נמצא בידך ואתה יכול למות אם תתחלק בו עם מישהו אחר וגם הוא ימות, או לתת את זה לו, כמו ההצעה שלך, שלא עולה כאן, הוא אומר, אתה תשתה. אני קורא לזה, החיים קודמים למוסר. כלומר, התזה של רבי עקיבא זה שלא רק שקדושת החיים היא אסור להרוג אנשים ואסור, והחיים זה הערך הכי חשוב, אלא זה גם בגוף ראשון. כלומר, החיים שלי הם דבר שעוד קודם לשיקול המוסרי. זה לא אומר שמותר לי לרצוח או להרוג אחרים למען עצמי, אבל כשאני חושב על האינטרס הכי בסיסי שלי, אז אלה החיים שלי. או במילים אחרות, המחויבויות המוסריות שלי יש להן משמעות רק כל עוד אני חי. ואם אני לא חי, אז אין מוסר. אז במובן הזה אנחנו נמצאים במצב שבו אם אין לנו באמת פתרון אחר, אז כל אחד, אז עברנו, חרגנו מתחום המוסר וחזרנו לאיזשהו אינסטינקט יסודי שבן אדם שטובע במים, בלו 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 בלו, הוא דבר ראשון, הוא מנסה באופן אינסטינקטיבי להציל את חייו על ידי תנועות של שחייה.
זאת אפשרות אחת שהיא לא פשוטה. היא לא פשוטה, כי אנחנו באמת מבחינה מוסרית, הרבה פעמים אנחנו מצפים שבני אדם אולי אפילו יקריב את עצמם לטובת החבר. אבל לא ברור אז למה, כן? לא ברור למה. אם באמת אנחנו, למשל, אם אני מקריב את עצמי כדי להציל שלושה אנשים אחרים, סיפורים האלה על אדם שזורק את עצמו על רימון מתפוצץ כדי להציל את כל הכיתה או הפלוגה או המחלקה שנמצאת מסביב, כאן אפשר להבין עוד איזשהו שיקול שמת ומציל על ידי זה הרבה חיים לעומת החיים שלו. אבל פה חיים מול חיים, אמנם דמי לא סמוק יותר מדמו, אבל גם דמו לא סמוק יותר מאשר שלי, כן? עכשיו, זה מעניין שרבי עקיבא אומר, נשמח כאן על פסוק בויקרא, וחי אחיך אימך, שהוא בא בהקשר בדיוק הפוך, בהקשר של נתינה, ביחס לגר, כן? שאנחנו צריכים לתת לזולת, כי הוא צריך לחיות יחד איתנו. וכאן הוא לוקח את אותו פסוק, רבי עקיבא, והופך אותו על פניו. הוא אומר, אתה צריך לחיות איתו, לא הוא צריך לחיות איתך. כלומר, אני קורא את הפסוק כפי שהוא מצוטט כאן בסיפור שלנו, וחי אחיך אימך, לא וחי אחיך אימך, אלא וחי אחיך אימך. כלומר, אם אתה לא תהיה, אז אין משמעות לכל הנתינה הזאת שעליה פסוק המקורי בויקרא מדבר. יש פילוסוף אנגלי בשם ברנרד וויליאמס שראה דילמות מוסריות, אני הולך די בעקבותיו בעניין הזה, שראה מקרים שנראים לנו כדילמה מוסרית כלא שייכים לתחום המוסר, בדיוק בעניין של חיים ומוות. הוא אומר למשל, הדוגמה המפורסמת שלו זה אם אדם רואה את אשתו טובעת בנהר ולידה עוד אישה אחרת זרה שהיא טובעת בדיוק כמוה ויש לו זמן להציל רק אישה אחת, אומר ברנרד וויליאמס, זה בדיוק המצב שאנחנו נמצאים פה בסיפור התלמודי, אומר ברנרד וויליאמס, זה מטורף אם אדם יתחיל לעשות שיקולים מוסריים כמו בסיפור שאנחנו מדברים עליו. ברור שהוא צריך להציל את אשתו. כלומר, זה לא שהוא צריך לחשוב, ויש עיקרון שאומר שאם מדובר על אישה לעומת אישה זרה, אז צריך להעדיף את האישה שלך על פני האישה הזרה. לא, הוא לא מקבל את הניסוח הזה. הוא אומר, זאת אשתך, בכלל לא עולה השאלה המוסרית. זה ברור שחיי הקודמים. עכשיו, ולמי שמנסה לחשוב על הסוגיה הזאת, הוא קורא לזה מחשבה אחת יותר מדי. אדם צריך, אם הוא בן אדם במובן המלא, בעל אינטגריטי ואהבה לאשתו ומחויבות לאשתו, הוא בכלל לא צריך לחשוב על הדילמה. כן, זה קורא לזה מחשבה אחת יותר מדי. אני רואה את רבי עקיבא כהולך בדרך הזאת. אם יש לך זה, ואין כאן שום קריטריון, להתחיל להתפלפל על מי מגיע יותר המים, זה פשוט דבר, מחשבה אחת יותר מדי. זה לפחות פירוש אחד שאני מציע אפשרי לרבי עקיבא. נעבור לבן פתורה. בן פתורה מציג עמדה לא פחות משונה. הוא אומר, ישתו שניהם ועל ישתו שניהם וימותו ועל יראה אחד במיטתו של חברו. עכשיו, זה דבר שנראה לנו מטורף למדי מבחינה זו שאם אחד יכול להינצל, אז למה שאף אחד לא ינצל, כן? למה ששניהם ימותו? מה זה החלוקה הזאת חצי חצי כשאנחנו יודעים שאחד שלא יתאפשר לאנשים עם חצי כמות המים להגיע למקום יישוב. אז יש משהו לא רציונלי בפתרון הזה. מצד שני, הוא מאוד מושך. דווקא ייקוב הדין את ההר, הולך עד הסוף. אם יש לך בעיה של חלוקה ואין קריטריון, תתחלקו חצי-חצי, כן? מה שלא יהיה. מה שיהיה אחר כך, too bad, כן? חבל שהנסיבות מביאות למוות של שניהם, אבל זה הפתרון המוסרי, הצודק, ההוגן עד הסוף. אפשר להוסיף כאן השערות שלמשל, אם שניהם שותים, אז שניהם יחיו עוד חצי יום, הם לא, הם ימותו בסוף. אבל לפחות יהיו להם מה שנקרא בהלכה שלנו, חיי שעה.
כלומר, הם יחיו עוד כמה שעות, ואז שניהם יחיו אותם שעות, כן? ובמובן הזה עוד יהיה איזשהו ערך מוסף לחלוקה שנראית לנו כל כך לא רציונלית. או אולי יהיה סיכוי שבכל זאת תעבור איזו שיירה ותציל את שניהם, כן? אז זה גם עוד יש איזה סיכוי זהיר, אם כי, שוב, כל זה לא נרמז אפילו בטקסט. עכשיו, הדרך שהרבה פעמים מנתחים את העמדה של בן פטורה היא יותר פסיכולוגית. אני חושב שכולכם מכירים את לפחות מהספרות, את הסימפטום של אדם, בדרך כלל זה במצבי מלחמה, שחבריו נהרגו במלחמה מפגז שנפל עליהם, ואחד ניצל או שניים ניצלו, ואחרים נהרגו. אנשים שניצלו, הם לא אשמים בשום צורה, הם לא עשו שום דבר, הם לא ברחו, לא היו יותר פחדנים. מזלם פשוט שהם ניצלו. אנשים האלה זה ידוע שהם מרגישים תחושות אשמה קשות על עצם העובדה שהם חיים ואחרים נהרגו. כמובן, ניצולי שואה, זו דוגמה מצוינת של, שבה הסימפטום הפסיכולוגי הזה הוא מאוד מאוד קשה, והוא הורס לאנשים את החיים. ואין ספק שבן פטורה, בין השאר, חושב גם על האפשרות הזאת. אני לא בטוח שזה רק עניין פסיכולוגי, כן? זה, אם אני לוקח לעומק את הגישה של בן פטורה, אני חושב שיש פה משהו של, באמת של איזשהו אי צדק מאוד בסיסי. למה אני, החיים שלי לא יהיו יותר שווים מהחיים שלו, כן? ולכן אין ברירה אלא באמת להימלט מהדילמה הזאת על ידי זה שאני אומר, אני גם אוותר על חיי. שוב, דילמות כאלה מתקופת השואה, יש לנו של, יודע, אומרים לאדם, או אתה או הוא במחנה ריכוז, או תבחרי אחד משני הילדים שלך, כי אחרת נהרוג את שלושתכם. ואז אני חושב שרוב האנשים היו כאלה שבחרו וניצלו, והיו כאלה שאמרו, אנחנו לא מסוגלים לבחירה כזאת, נמות כולנו. מוטב לנו שנמות כולנו. ואני לא חושב שהם רק חשבו על הפרוספקט של התחושות הפסיכולוגיות העתידיות שלהם. כן? אז הגישה של בן תורה, אני רואה אותה כאצילית מאוד, למרות שאיזושהי פנאטיות מוסרית שתמונה בה. זה ממש שתי גישות שונות, כי רבי עקיבא נראה כאילו ממליץ על משהו ממש אגואיסטי, כן? המים אצלך, תשתה, אל תשאל שאלות, כן? זאת גישה מאוד קיצונית. נתקרב לסוף, כי אני לא רוצה באמת לעייף יותר מדי, יש הרבה דברים עוד שאפשר להגיד על הסיפור הזה, אבל אני רוצה שתשימו לב שוב בטקסט, עד שבא רבי עקיבא ולימד וחיי אחיך עמך, חייך קודמים לחיי חברך. זאת התקבלה כהלכה. כלומר, אנחנו כבר חיים למעלה מאלף שנה שבה בן פטורה זה רעיון אצילי, זה צריך לכבד את זה, צריך לפרש ולהבין את זה, אבל הלכה כרבי עקיבא, חד משמעית בהלכה היהודית. כלומר, הניצחון של החיים באיזשהו מובן על המוסר, הוא כאן נראה לי נרמז לפחות באופן הפתרון שההלכה, המסורת היהודית, פתרה את הדילמה הזאת. ולכן אני רוצה לסיים, התחלתי בצד הספרותי, אני רוצה לסיים בטקסט נפלא של שי עגנון, גדול סופרנו, בעת החדשה, שטקסט מאוד קצר, מאוד משונה, של שלושה עמודים, שנקרא מפני מה לא הניחו את מורנו הגאון רבי ישראל איסרליין להיכנס לגן עדן מיד לפטירתו. זה נמצא, מי שרוצה לבדוק את זה אחר כך, כדאי לכם מאוד לקרוא את הטקסט כולו, בכרך אלו ואלו. אז אומר, כאן זה קצת פרפרזה שאני עושה, סיפור קצר ומוזר מספר שי עגנון על רבי ישראל איסרליין, המתואר כצדיק גמור שבמותו ירדו 60 ריבו מלאכים והעלו אותו בהדר ופאר לשמיים. רק מלאך אחד עמד ועיכב את מלאכי השרת מלהכניס את נשמתו לגן עדן,
כשתמהו המלאכים על סיבת העיכוב של הצדיק שלא עבר עבירה מימיו, החל המלאך קורא בגמרא את סיפור שניים שהיו מלאכים בדרך בשלמותו. והנה מדווח המלאך לחבריו, פעם היו רבי ישראל עצמו וחברו מהלכים בדרך בדיוק כמו בסיפור התלמודי, ורבי ישראל נתן את הקיתון לחברו ובכך עבר על דברי רבי עקיבא שהלכה כמותו מחברו ולא עשה כדין. ואז באמת פתאום אנחנו רואים כמה חמור דווקא היחס לסטייה מהדרישה שחייך הקודמים לחייך חברך. כלומר, זה לא סתם שהמסורת או ההלכה נותנת אופציה, היתר לאדם מן הגנת צורך בלשון המשפטנים, אין לך ברירה אלא לקחת את המים לעצמך, אלא היא מחייבת אותו, היא אוסרת על הדרך שאתה הצעת, שהיא באמת דרך אולי יותר מקובלת בדתות אחרות כמו הנצרות, היא אוסרת על אדם לתת את המים לחברו בסיטואציה כזאת. אבל הסוף הוא סוף גם טוב וגם נאה לסיים את הדברים הקצרים האלה. אומר אגנון שכן לאחר השהיה לשעה קלה, אומר אגנון, ולו למראית עין, נשמתו של רבי ישראל מוכנסת אחר כבוד לגן עדן, כלומר 60,000 הריבו מרים העיכוב נגמר, ורבי ישראל עולה ודורש דרשה לפני המלאכים. על מה מכל הנושאים שבעולם הוא דורש דרשה? על מעשה בשניים שהיו מלאכים בדרך. כלומר, בדרך הזאת, אגנון, אני חושב, אומר שלא סתם הדילמה הזאת היא לא נפטרת, היא למעשה מלווה אותנו גם בעולם הבא. ושבאמת בזה היא מנציחה את הדיון על השאלה הקשה ועל המרתקת הזאת. תודה רבה. תודה רבה, פרופסור הד.